שלום וברכה, אנחנו נמצאים בפרק החמישי מסדרת שיעורים בענייני תחלת, והיום אנחנו נמשיך למעשה את המגמה של השיעור הקודם שבו אנחנו עסקנו בזיהוי של הארגמון. אנחנו ראינו שהיו שלושה זיהויים מהרגע שהתחילו להתלבט בשאלה אם אנחנו יכולים לזהות את החילזון ממנו הופק התחלת. ראינו שהיו שלושה זיהויים שונים, דיונון הרוקחים, הזיהו של האדמו"ר מרזין, סגולית, יונטינה, שזה התפיצה של הרב הרצוג, וארגמון כקוצים, שרבים מאוד זיהו את חילזון התחלת עם ארגמון קוצים. בסופו של דבר, אחר בחינת המקורות, ממש נראה שהזיהוי של ארגמון כקוצים, כחילזון ממנו הופק התחלת, הוא מאוד מאוד משכנע, הרבה מאוד ראיות הם מביאות למסקנה הזאת. דבר ראשון, בגלל יכולת הצביעה שיש בו, דבר שני, שבאמת אפשר להפיק צבע שהוא עמיד, כל מיני ראיות היסטוריות, התחלת, דיברנו פעם קודמת, שהתחלת הפיקו אותו מפוח מהפורפור והפורפורה, הפורפירין, זה אותם מושגים שמקיימים גם אצל חז"ל, וגם מוזכרים אצל חז"ל, וגם מוזכרים לנו במקורות חיצוניים. יש ראיות ארכיאולוגיות, הזכרנו בתי צביעה, את הארגז הגדול של הקונכיות השבורות של הארגמון, בלבנון, יש הריגים שונים שנמצאו, הזכרנו הריג אחד, נודע לי שהיו עוד כמה ממצאים כאלה שראו צבע תחלת, ועל ידי כל מיני גילויים, בדיקה של אורכי גל ודברים כאלה, הגיעו למסקנה שבעצם הם נצבעו בארגמון כקוצים. ואכן ראיית כל המקורות האלה כמעט מביאה למסקנה ממש משכנעת, שלאור הנתונים המדעיים ההיסטוריים הארכיאולוגיים, הצבע התחלת הופק מארגמון כקוצים. יש רק שאלה אחת מאוד משמעותית, אולי ליתר דיוק ביחד מאוד משמעותית. הדברים האלה לא כל כך מתאימים למה שלימדו אותנו רבותינו זיכרונם לברכה ביחס לחילזון התחלת, ובזה אנחנו נעסוק היום ונציג את השיטות השונות של גם את איך מתמודדים עם זה המצדדים בזיהוי הארגמון כקוצים, וגם את שיטות המתנגדים לזיהוי הזה ואומרים שאין בידינו כרגע את חילזון התחלת. ואנחנו נראה שגם השאלות האלה הן הרבה יותר מורכבות מהשאלה של הזיהוי המסוים, אלא עומדות מאחורי התפיסות הללו גם כל מיני גישות עקרוניות יותר שלא באות לידי ביטוי אך ורק בעניין החילזון, אבל הם לא רק בהכרח הדברים היחידים שמובילים את המחלוקת הזאת. אז דבר עכשיו בוא נתייחס לשאלה מה אנחנו יודעים מחזל ומהראשונים ביחס לחילזון. אפשר לחלק את המקורות האלה לכמה מקורות. סוג אחד של מקורות זה המקורות הסטרילים. מה זה מקורות סטרילים? מקורות סטרילים זה מקורות שמדברים על החילזון, אבל הם יכולים להתאים להרבה מאוד דברים שנמצאים בתוך הים. לדוגמה, הגמרא במסכת שבת מדברת בדף כ"ו, מדברת לגבי היוגבים, מי היו היוגבים? אלו ציידי חילזון מסולמות של צור ועד חיפה. אם כן, אז מדובר פה על ציידי חילזונות שנמצאים מצור עד חיפה. יש הרבה מאוד סוגי דגים שהיו וקיימים וכל מיני יצורים ימיים שהם היו מסולמות של צור ועד חיפה. הדבר הזה הוא מתאים להרבה מאוד דברים, גם שצדים אותם, שיהיו צדים את החלזונות, הדבר הזה הוא לא מאפיין, הוא קשה, הוא כל כך רחב, שאי אפשר להפיין אותו בדבר מסוים, הכל יכול להיכנס תחת הכותרת הזו. חוץ מזה, יש לנו גם מקורות שם במסכת שבת, ביחס למשכן, איפה הייתה קשירה במשכן, זה היה שהיו קושרים את הרשתות של ציידי החלזונות. גם הדבר הזה הוא דבר שהוא יכול להתאים להרבה מאוד יצורים ימיים שצדים אותם באמצעות רשתות, וקשה ללמוד מהם דברים מסוימים לגבי הזיהוי של החילזון. לבין המיקום שזה בין צור לחיפה, ששם יש מתקיימים היצורים הללו, לפחות הוא יקיימים פעם. אבל יש לנו גם מקורות שהם קצת יותר נקרא להם ממוקדים. הגמרא במסכת מנחות מגדירה לנו, במנחות דף ממדלת עמוד א', היא מגדירה לנו מהו בעצם החילזון. תנו רבנן, חילזון זהו, גופו דומה לים, ובריאתו דומה לדג, ועולה 1 ל-70 שנה, ובדמו צובעין תחלת, לפיכך דמיו יקרים. אז יש לנו פה אמירה, יש פה ברייטה, זה ברייטה, זה מקור יחסית קדום, והברייטה הזו, זה אומר, הברייטה זה אומר שזה היה בתקופה שעדיין היו צובעים תחלת באזורנו, אומרת לנו הברייתא שגופו דומה לים, בריאתו דומה לדג, ועולה 1 ל-70 שנה. מה הכוונה שגופו דומה לים? רש"י הבין שהמראה גופו, דמות דיוקנו, היא דומה לים.
לא בדיוק ברור מה הרשם מתכוון בדברים האלה. הרמב"ם מבין, כפי הנראה, שהכוונה היא לצבע שלו, שהצבע שלו הוא כמו הצבע של הים. בריאתו דומה לדג, יש בו משהו שהוא דומה לדג, וגם מודגש בו שהוא מאוד מאוד נדיר, ובדם שצובים תכלת. הדברים הללו הם כבר יותר ממוקדים, אמנם צריך לפרש אותם, אבל הם יותר ממוקדים. הנקודה היא שהדברים הללו קצת תלויים בהבנות של הראשונים. בואו נתבונן שנייה בתיאור של הרמב"ם. אם אנחנו מסתכלים על הדברים כפשוטם, הם לא דומים בדיוק לארגמון כקוצים. בואו נראה דברי הרמב"ם כאמור. אומר לנו הרמב"ם בפרק ב' הלכה ב' מלכות ציצית. כיצד צובעים תכלת של ציצית? לוקחים הצמר ושורים אותו בסיד, ואחר כך מחפשים אותו עד שיהיה נקי, ומרתיחים אותו בעלה וכיוצא בו כדרך שהצבעים עושים, כדי שיקלוט את העין, כדי שיקלוט את הצבע. ואחר כך מביאים דם חילזון, והוא דג, שדומה אינו לעין התכלת, אינו הכוונה לצבע שלו, הוא דומה לצבע של התכלת, ודמו שחור כדיו, ובים המלך הוא מצוי, ונותנים את הדם ליורה, נותנים עוד סממנים כמו הקמונה, לא משנה כרגע את ההמשך. אז יש פה הגדרה מאוד מאוד ברורה של הרמב״ם. ואם אנחנו מסתכלים אבל משווים את הארגמון, הארגמון הוא לא דג, הצבע שלו הוא לא כמו צבע של תכלת, הוא צבע אפרפר, הדם שלו הוא לא שחור, הדם של הנוזל שמוציא מתוך הארגמון הוא לא שחור, נניח כרגע לעובדה שהרמב״ם אומר שהוא בים המלח, זה כבר דיברו על זה הקדמונים, שאצל הרמב״ם ים המלח כוונה היא לים התיכון, זה ים הלוח. להפוג, להוציא מים הכינרת או דברים כאלו. עוד פעם אני ממש ראיתי, אני זוכר את הסיטואציה הזו, שראיתי ראש ישיבה חשוב, יושב ולומד עם תלמידיו, ואז הם שאלו אותו לגבי התכלת, הוא פתח את הרמב"ם מלכות ציצית פרק ב', אמר להם, אוקיי, מה הוא חילזון? דג? אומר, ארגמון כקוצים הוא לא דג, דומה אינו לעין התכלת, אומר, הצבע שלו לא תכלת, דמו שחור כדיו, הוא לא שחור כדיו, הוא בים המלח הוא מצוי, הוא לא מצוי בים המלח, בקיצור אומר, אז איזה מין חילזון, אז מה אתם אומרים לי שהדבר הזה הוא החילזון? אז הדבר הזה הוא באמת יוצא לנו איזשהו קושי מסוים, כי כמו שאמרנו, בוודאי אם אנחנו מתמקדים בנקודה של הרמב״ם, אז בתיאור של הרמב״ם, אז הארגמון לא תואם לדברים האלה. גם הנקודות הנוספות שדיברו, גם נבין אחרת את הבית, הדברים האלה לא כל כך מתאימים לארגמון. זה לא דבר סתמי שהרב הרצוג, למרות שהוא הכיר את הארגמון, הוא הכיר את רוב המקורות שאנחנו מכירים אליהם, אולי לא את כל המקורות הארכיאולוגיים, אבל אתה רואה את ההיסטוריות ואת הזיהויים עם הפורפור, וכל הדברים האלה הרב הרצוג הכיר אותם, והוא אמר שזה לא ארגמון, אלא ינטינה, בגלל שבאמת הרבה יותר מתאים, ההגדרות הרבה יותר מתאימות לינטינה מאשר לארגמון כקוצים. נביא עוד מקור נוסף, המקור בספרי דברים, בפסקה שינון דלת, אמר רבי יוסי, פעם אחת הייתי מהלך מגזיב לצור, מצאתי זקן אחד, ואמרתי לו, פרנסתך במה? אמר לי, מחילזון. אמרתי לו, וכי מצויו? אמר לי, השמיים שיש מקום בים שמוטל בהרים וסממיות מקיפות אותו, ואין לך אדם שהולך לשם שאין סממיות מקישות אותו, הוא מת, ונימג במקומו. אמרתי, ניכר הוא שגנוז לצדיקים לעתיד לבוא. אנחנו רואים פה, הספרי הזה מיוחס לרבי יוסי במאה השנייה, שימוש בתכלת היה מאוד מאוד נדיר, ורבי יוסי סבור בכלל שהוא נגנז לצדיקים לעתיד לבוא. כך גם מופיע במדרשים יותר מאוחרים, במדבר רבה, אבל פה זה מקור יחסית קדום, ספרי הוא מקור קדום, ואנחנו רואים שפה מדובר על זה, הוא מודע למה זה עניין התכלת, מדובר על משהו מאוד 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 נדיר. מקור נוסף שצריך להתבונן בו זה הגמרא במסכת שבת שביחס לצידת החילזון ששומעים שכשפוצים את החילזון להוציא את דמו אם עושים את זה בזמן שולחן הצבע שלו צלול יותר אני לא ברור לי שהדברים האלה נכונים גם ביחס לארגמון אני לא יודע אני אומר את האמת שבת בעניין זה שמות סותרות אולי צריך לבדוק את הדבר הזה ובכל מקרה זה עדיין מראה לנו שהרבה מאוד מקורות שחזל, הם לא מכוונים אותנו לכיוון של הארגמון. הם מכוונים אותנו למקורות אחרים. אם אתה רוצה לטעון שמבחינה ארכיאולוגית מצאת מיליוני קונחיות כאלה, זה לא כל כך מתאים. ולא כל כך מתאים לתפיסה שהוא מאוד מאוד נדיר, ודבר שהוא מאוד לא מצוי, והתפיסה שהוא נגנז לעתיד לבוא. כמו גם, כמו שאמרנו, התיאור עצמו של החילזון, ונראה שהברייתא כן מכירה את החילזון, הוא לא בדיוק תואם איך שאנחנו מכירים את החילזון בתור קונחייה בצורה מסוימת. איך מתמודדים עם זה המצדדים בזיהוי הארגמון? זה מורכב משני היבטים.
פרשנות ודחייה, פרשנות של מקורות, להסביר את המקורות לא כמו פשוטם, לדוגמה גופו דומה לדג, אז מביאים איזה צילום מזווית מסוימת, שאז אפשר לחשוב שהדבר הזה הוא דומה לדג. משכנע? אני לא השתכנעתי בזה באופן מובהק. האם הצבע שלו הוא כחול? אמרנו, לפי שיטת הרמב"ם, הצבע של צילות כעין צבע החילזון הוא כעין התכלת. הצבע עצמו של החילזון הוא בצבע כחול. האם הוא כחול? לא, הוא אפור. אז מבין, יש כמה חלק מהחילזונות הללו שיש אליהם הצמדות ביולוגית של כל מיני יצות למיניהם, שהם יצות כל מיני גידולים ימיים שונים, שהם נותנים לו גוון, כשיש חלק מהם שהם כן בגוון כחול. עולה אחת ל-70 שנה, טוב, זה תלוי, זה בא להעיד שבתקופה היא זה היה מאוד מאוד נדיר. נגנז לעתיד לבוא, זה גם ביטוי שהוא מעורפל, הכוונה שהוא למתי שהוא לעתיד, זה לא איזה משהו לעתיד לבוא כמו שאנחנו מכירים לעתיד לבוא, לימות המשיח ודברים מעין אלו. בקיצור, יש פה איזשהו רצון לתרץ ולהתמודד עם המקורות, הכוונה מה עומד מאחורי הדברים האלה, יש רמת שכנוע כל כך גבוהה, שהמקורות ההיסטוריים והארכיאולוגיים הם כל כך משכנעים וכל כך ודאים, אז יש לנו דברי חז"ל שהם לא מתאימים לזה, אז אנחנו צריכים להסביר את דברי חז"ל, לא כפשוטם, כי כמו שאנחנו עושים הרבה מאוד מקורות שיש לנו התנגשות, אנחנו מביאים אותם, אפשר להביא אותם בתור כיוונים מוסריים מסוימים או דברים אחרים, כי באמת יש פה רמת שכנוע מאוד מאוד גבוהה, בגלל ההיבטים ההיסטוריים והארכיאולוגיים, וכאמור, אני אומר, הדוגמה הכי טובה לזה זה הרב הרצוג, הרב הרצוג חיפש את התחלת, הוא רוצה לחדש, הוא חשב, חשב שיש ערך בחידוש התחלת, אבל הוא חשב שההגדרות האלה הן הרבה פחות מתאימות לארגמון כקוצים, אלא הרבה יותר מתאימות, וזה נכון, לסגולית, לאנטינה, זה הרבה יותר מתאים ההגדרות האלה, גם הנדירות, גם הצבע שלה, גם דברים נוספים, וגם האדם שלה הוא לא, כמו, הוא לא שקוף כמו של הארגמון. הדברים האלה הרבה יותר מתאימים. אפילו היה איזו טענה מאוד מאוד מעניינת, היה אחד יהודי אחד שהוא באמת סבר שהסגולית, האנטינה, זה החילזון של התחלת, והוא טען שהוא גם יודע איך לצבוע, שהוא יצליח למצוא דרך איך לצבוע את זה, ואחרי כמה זמן הצבע דעה, ואחד מהמאפיינים של התחלת זה שהצבע לא דועה, הוא עומד כל הזמן, הוא עמיד, הוא צבע עמיד. ואחרי שהוא לא הצליח בדבר הזה, אז הוא אמר שהוא חושב שבכלל כל ההגדרות שנתנו לנו, הן הגדרות שנתנו לנו סימנים בכוונה, סימנים מתאים, כדי שאנחנו לא נזהה את החילזון האמיתי, שהוא הארגמון, נתנו לו סימנים מתאים. כמובן שהדברים האלה קשה מאוד לומר אותם. אז יש, מצד אמרנו זה שיטת המצדדים שהם צריכים להתמודד עם המקורות של חז"ל ולא תמיד הדברים האלה קלים. לעומת זאת יש גם את שיטת המתנגדים. המתנגדים בעצם הם אומרים, רבותיי היקרים, אני מיד נציג את השני כיוונים, שניים מתוך הכיוונים המרכזיים, הם אומרים יש מקור, יפה מאוד ההיסטוריה ויכול זה מאוד מאוד יפה, אבל יש לנו דברי חז"ל, ומצאנו כמה וכמה מתנגדים, אנחנו, יש לא מעט, אבל נזכיר כמה גישות בעניין הזה. דגישה אחת זה דגישה של הרב סולובייצ'יק, הגרית סולובייצ'יק בשיעורים לזכר רב אמרי בחלק הראשון, עוד ג', הוא מדגיש אמירה מאוד מאוד משמעותית, אני חייב לציין, אני לא מזלזל בכלל באמירה הזו, זו אמירה כבדת משקל, שיש דברים שאפשר לחדש אותם רק אם יש מסורת. משמעות הדברים, המסורת הוא אחד הכלים המרכזיים ביותר, המשמעותיים ביותר, והעיקרים לפסיקת ההלכה. ואם אין לנו מסורת, אנחנו פשוט, אנחנו תקועים, אנחנו, קשה לנו מאוד לבוא ולחדש דברים שאין לנו ביחס אליהם מסורת, ואחרי זה עוד נדגיש שזה לא רק המסורת על הזיהוי, אם זה ארגמון או אנטינה, או זה בכלל איזה משהו שאנחנו לא מכירים אותו, אלא זה בכלל בעיה מהותית, איך תקשור, יש המון דברים, איך צובעים בדיוק, יש המון דברים שברגע שאין לנו אליהם מסורת, נורא קשה עכשיו לבוא ולייצר איזשהו חיוב, שהחיוב הזה קשור לכולם, ומשפיע על כולם, וכולם חייבים בו, כשאין מסורת, ולכן הרב אגריד סולובייצ'יק, הוא ממש התנגד לזה, הוא אמר אין לנו מסורת, ואנחנו לא יכולים לחדש כאלה דברים בלי מסורת, כך הוא מביא בשם הבית הלוי, הוא מביא את הדברים האלה, ומי שרצה, יש מאמר של הרב שמואל אריאל, שבו הוא מעריך על העניין שהטיעון שהוא הזה, שתמיד רק תלויים במסורת, זה לא תואם את תפיסת ההלכה, והוא דן באיכות בדברים האלה. אחד הקולות המאוד צלולים וברורים, שמתנגד לכל הזיהוי של הארגמון והשימוש בו, הוא הקדיש לו 4 תשובות מאוד תקיפות, זה הרב אשר וייס, רב אשר וייס, בשו"ת מנחת אשר, בחלק ב', בתחילת הספר,
הוא מתמודד עם כל הטיעונים של המצדדים מחייבים, זה דרך אגב נראה לי שפשוט הוא קיבל את המאמרים העיקריים האלו, ממש קיבל כנראה מהכותבים, אני מעריך את זה, כי הוא ממש מתמודד אחד לאחד עם כל הטענות האלה, והוא יוצא בצורה מאוד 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 תקיפה וחריפה נגד... נגד הזיהוי הזה ונגד המשמעויות שיוצאות מתוך הזיהוי הזה. אני חייב לציין, מדובר תשובות חלקן מאוד מאוד תקיפות, זה נראה שהדבר מאוד מאוד בנפשו, שהוא מתנגד לו ממש, חושב שהדבר הזה ממש בעייתי, ממש דרך ההתנהל, התגובה שלו היא דרך שהיא לא רגילה כל כך בתשובות של רב אושר וייס, אבל מאוד מאוד תקיפה. הטענה הראשונית שלו, שאין התאמה בין דברי חז"ל לבין הזיהוי של הארגמון, יש דברים שממש לא תואמים, גם הצבע שמתקבל מהארגמון הוא לא בדיוק כצבע הים ולא כצבע ערכי, הוא הרבה יותר כאה, וזה דבר שהוא אומר, זה פשוט, זה לכאורה התנאים הבסיסיים, אנחנו רוצים לבוא, אנחנו אין לנו אלא דברי חז"ל, אם אנחנו רוצים להיצמד, לחדש משהו ביהדות, בהלכה, המקור המרכזי שלנו דברי חז"ל, להביא משהו שהוא לא תואם לדברי חז"ל, איך בכלל אפשר לקיים כזה דבר? יש גם, הוא מתמודד עם כל הנושא של הארכיאולוגיה וההיסטוריה. הבעיה שלו הוא אומר, זה נכון שהשתמשו, ברור לנו שהשתמשו בארגמון לצביעת של דברים. מי אמר שמה שהתקבל זה התחלת? אולי זה שקורא לזה פורפורה זה לא ראי על שום דבר. אולי התחלת זה לא פורפורה בכלל. זה נכון שזה פורפורה, ופורפורה זה משהו אחר. ויכול להיות שקראו בכלל, זה בכלל שם שאחרי זה קראו לזה כן מה שהיה פעם, באמת פורפור הזה התחלת, אבל עם השנים לא ידעו איך לעשות התחלת, התחילו לצבוע צבע אחר שהוא דומה לזה, וקראו לו פורפורה. והוא אומר, זה שאתה לא מצאת בעלי חיים, זה שאתה אומר, הנה מצאתי שמזה מפיקים, לא מצאתי שום דבר אחר, יש הרבה מאוד בעלי חיים שנכחדו, אולי יש חילזון אחר שאנחנו בכלל, דרך אגב, אין תמימות דעים בראשונים, אז זה בכלל חילזון, שאיתו צבו, הוא מאוד נדיר, ייצרו איתו תכלת, ופשוט הוא לא מצוי בידינו כיום. אז אתה מצאת, כאילו, אתה מצאת דבר מסוים, אתה מניח שמה שיש בידיך, זה כל הדברים שאיתם צבו תכלת. יכול להיות שהיה פעם צביעה של תכלת, היא הפסיקה בגלל שהחילזון הזה הפך להיות מאוד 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 נדיר, ואז אחרי זה רצו צבע בגוון דומה, קרוב, התחילו לצבוע מארגמון הקקוצים, והתחילו לקרוא לזה גם פורפורה וכל הדברים האחרים, אבל זה לא התכלת. וגם לפי הדבר הזה, הוא אומר גם זה ביחס לקל האילן. מה זה הקל האילן? הקל האילן זה אינדיגו. מי אמר שזה אינדיגו? אחרי שאתה קבעת שזה תכלת, אז אמרת, הנה, זה האינדיגו. אבל אולי קל האילן זה צבע אחר בכלל שמתקבל, צבע אחר שמתקבל, הראשונים שהזכירו את הדבר הזה, הם פשוט באמת לא הכירו משהו אחר, זה צבע אחר בכלל שמתקבל, וזה לא הרעיון של תכלת. הדברים האלה, הם דברים מאוד מאוד קשה להתעלם מהם. מה זאת אומרת קשה להתעלם מהם? בעצם הוא מעלה פה יש פה שאלת כבדת משקל. יש מצד אחד יש לנו ראיות מדעיות, מצד שני יש לנו דברי חז"ל. הרב אושר וייס אומר, כאילו, לא מצאנו פח של תכלת שמונח בחותמו של כהן גדול. אין לנו כזה דבר. אתה מנסה עכשיו באמצעות כל מיני ראיות, והראיות האלה, עם כל הכבוד והערכה, גם לארכיאולוגיה וגם להיסטוריה, ארכיאולוגיה והיסטוריה הם המדעים של פעם. פירושו של דבר, הם תמיד מוגבלים למה שמצוי בידיהם. וכל הדברים שמצויים בידיהם, הם לא בהכרח צריכים ליצור לנו ודאות. איזה סיפור כזה על היסטוריונת אמריקאי שרצתה להסביר את מגבלת הארכיאולוגיה, היא דיברה על זה שמצאו אחרי שהעולם נהרס ב-2000 ולא יודע כמה, 2100 עשו חפירות בניו יורק ומצאו איזה גזיר עיתון, פחית קוקה קולה, גזיר עיתון זה היה בזמנו על קנדי, ועוד איזה מניות של איזה חברת נפט סעודית, ומזה הפיקו סיפור שלם, שקנדי היה שייך סעודי, הקים מפעל לקוקה קולה וכל מיני דברים מהסוג הזה. ארכיאולוגיה, אתה מוצאת אילו דברים, מצאת עשות, מאות, לא משנה. זה לא מה שמצאת את הכל. אי אפשר לסמך מה שמצאת לנסות לייצר איזושהי ודאות, והוא אומר שבמיוחד שהדברים האלה לא תואמים לדברי חז"ל. יש פה איזה בעיה מהותית. על הדבר הזה, אפשר להגיד שהמחלוקת הזו היא מחלוקת, אם ננסה למקד אותה, מצד אחד יש תפיסה אחת שאומרת, רבותיי, יש לנו המון המון ראיות מדעיות, לשוניות, מדעיות, ארכיאולוגיות, על זה שארגמון קקוצים הוא צבע שממנו יצרו את התכלת, ומצד שני יש לנו את דברי חז"ל שלא תואמים לזה, לא תואמים לזה ב-100%, ואתה רוצה לנסות לייצר איזושהי ודאות והכרעה, ובעצם לדחוק את דברי חז"ל, בעקבות הממצאים האלה. רב אושר וייס אומר, הדבר הזה הוא בלתי אפשרי. הדבר הזה,
אין לו זה, ואין לו טעם, אין לו היגיון, הוא נגד כל תפיסת ההלכה, הוא נגד כל תפיסת היהדות, והוא גם מתמודד עם כל מיני שאלות שאומרים, אז מה, לא, מה אתה מפסיד בזה? עוד כל מיני שאלות אחרות, תשובות שמאוד מאוד יפה וחשוב לראות אותן, גם כתובות בצורה בהירה, וגם מתמודדות עם כל הדברים. זה נראה שמאחורי הדברים האלה, בעצם יש פה כמה וכמה מגמות, שהן מגמות שככה, פועלות מתחת לפני השטח. מצד אחד, יש פה איזושהי תפיסה שבוודאי מניעה חלק ממחדשי הרצון לחדש את התחלת, שזה חלק מההתחדשות ומהגאולה, ואנחנו הגענו לארץ, ועכשיו אנחנו יכולים באמת לחדש כל מיני דברים. יש פה מציאות חדשה. אנחנו גם לא פוחדים להשתמש בהרבה מאוד כלים שהם כלים יחס למדע, והדברים האלה הם אנחנו לא מפרדים חידושים, הקמנו פה מדינה, זה דבר, לא הייתה לנו מדינה, אם היינו הולכים בכיוון כזה שאי אפשר לחדש דברים בלי מסורת, לא היינו מקימים מדינה, אנחנו לא יכולים להתקדם כמעט לשום דבר, כי אין לנו מסורת, לנו צבא, מה נעשה, נהיה בלי צבא, אלא מה, יש פה מציאות מתחדשת, המציאות הזאת היא מאפשרת לנו, מביאה לנו גילויים חדשים, ואמצעים חדשים, ויכולות חדשות, והדבר הזה, אנחנו צריכים להתחדש, זה חלק מההתנהלות של תהליך הגאולה שעם ישראל נמצא בו. ולכן חלק מהדבר הזה זה איזשהו עניין של חלק באמת הזקיפות קומה שיש בדור של גאולה שאנחנו יכולים לחדש דברים כולל לחדש את התחלת. מצד שני יש תפיסות שהן תפיסות הן הרבה יותר שמרניות גם ביחס דרך אגב גם ביחס למדינת ישראל גם ביחס לגאולה וגם ביחס לדברים. אנחנו ללא מסורת אנחנו מתקשים להתקדם בשום דבר שקיים בעולם ואנחנו לא יכולים גם היחס זה גם העניין הזה וגם העניין שהיחס למדע הוא הרבה יותר מסויג מאשר יחס שקיים במקורות אחרים. אבל אני חייב לציין שזה נכון שללא ספק מאחורי המחלוקת הזאת עומדות שתי תפיסות, התפיסה השמרנית שאנחנו לא, הפחד לחדש דברים ואולי לא לדייק אותם, והפחד שגם אתה מסתמך פה גם על דברים שהם מדעיים ומדע, יש לו מגבל, המדע הוא מוגבל, כמו שפעם קארל פופר הגדיר את זה, שמדע זה תיאוריה מדעית, תיאוריה שעדיין לא הופרכה. המדע זה תמיד מתרחב, ואתה חושב שאתה יודע הכל, פתאום אתה מגלה שאתה לא יודע הכל, ודברים להסתמך על זה בתור המשענת שלך, הדבר הזה הוא מאוד מאוד בעייתי מבחינה מהותית. ומצד שני, יש תפיסות שהן הרבה יותר כאמור, הן באמת תפיסות שהן גם לא פוחדות מחידושים. פעם אמר לי מישהו שאפשר לראות התאמה בין מי שעולה להר הבית למי ששם תחלת. זה פחות או יותר אותם ציבורים, אותם קבוצות אנשים, זו תפיסה של אנחנו לא פוחדים לעשות דברים חדשים, אנחנו לא פוחדים לחדש, נבדוק אותם, לברר אותם, ונפעל על פיהם. אבל אני חייב לציין שבעניין הזה, זה נכון שמתחת לפני השטח, או, יש פה את שני הזרמים האלה, אבל יש עוד שני עניינים. הדבר הראשון, באמת, יש פה קושי לא פשוט. הדברים הם לא כאלה מתאימים. מנסים למזער את זה, מנסים לרקח את זה, אבל הדברים לא כאלה מתאימים. אפשר להגיד, הרמב״ם לא יודע מה זה התחלת, אז הוא כאילו ניסה להפיק מתוך המקורות, הוא יצר את הדברים. חזל, גם כן, צריך להסביר אותם מקום לצורות שונות. אבל הדבר הזה הוא באמת מעורר סימן שאלה. לא, סימן שאלה לא צריך להיבהל מסימני שאלה, אבל מצד שלו ודאי מעורר פה סימן שאלה. אני חושב שעוד אחד מהדברים שיצרו פה איזשהו קושי, כי חלק מאלה שמצדדים בתחלת, הם לקחו את זה בצורה מאוד מאוד קיצונית. כיוון שלאור ההנחה שלהם מדובר בזוי ודאי שאי אפשר להתווכח עליו. בגלל שהם גם הבינו הבנות מסוימות בתוך המקורות, הם הגיעו למסקנות, ויש מהמאמרים, לא רוצה להזכיר את שמות הכותבים ואיפה זה נאמר, שמי שהולך היום בלי תחלת, איזה הגענו בזוי ודאי של תחלת, מי שהולך בלי תחלת מבטא מצווה ציצית. עדיף ללכת בלי ציצית. עדיף ללכת בכלל בלי ציצית, מאשר ללכת עם ציצית ללא תחלת. וזה אמירות האלה, זה אמירות מאוד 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 קשות, אני חושב שהם ההבנה שאם אתה תלך עם הזיהוי הזה, אתה עלול להגיע לאמירות מהסוג הזה, אני חושב שהדברים האלה הם גם עוררו את כעסם ואת זהירותם הרבה של גדולי ישראל. למה? כי אמירות מהסוג הזה הם אמירות, אני לא איך פוסק הלכה יכול להגיד כאלה דברים. איך פוסק הלכה יכול לבוא להגיד על רוב הציבור הדתי בעם ישראל, שעדיף שהם הולכים מבטלים מצווה, ושעדיף שהם ילכו בלי ציצית מה שהלכו עם מה שהם, שעדיף שילכו בלי הציצית שהם הולכים איתה, מאשר שהם ילכו עם ציצית בלי תחלת. איך אפילו להגיד שאתה חושב שזה נכון? ככה להוציא דלטוריה על כזאת קבוצה בעם ישראל, על רוב עם ישראל.
אני לא מגיע, כי הפוסקים הגדולים, אני לפחות נזהר בלשוני, בסדר, לא אגיד, לא חלק ציונים לפוסקים, אבל אני יכול, יש הרבה מאוד פוסקים שגם אם הם הסכימו שיש סבירות גבוהה, אפילו יש ודאות לזיהו ארגמון, הם מעולם לא יגידו כאלה דברים. אני חושב שדווקא אמירות מהסוג הזה, הם גרמו גם לחלק מהפוסקים להגיד, רבותיי יקרים, שנייה, את רגל על הברקס, אתם לא, זיהויים לא כאלה ודאיים, וזה לא כזה מוחלט, ואדרבה ואדרבה, יש צדדים מסוימים לא זניחים בכלל כדי לא להסכים עם הגישה הזאת, והדברים האלה הם בהחלט בעלי משמעות. אז לסיכום, בואו נסכם בקצרה את מה שאנחנו ראינו בשני הפרקים האחרונים. המקורות המדעיים, ארכיאולוגיה, היסטוריה וכל מיני מובאות שונות, הם מראים באופן ברור שארגמון כקוצים זה הפורפורה, הפיקו ממנו צבע תכלת גם ככל הנראה, צבע בגוון התכלת. הצבע הזה הוא היה הצבע התכלת שהשתמשו בו בימי קדם, הוא היה הצבע המלכותי. אם אנחנו מזהים עם גל אילן עם האינדיגו, אז הצבע הוא, המתקבל הוא צבע זהה, ובאמת הדברים האלה הם מתאימים. בעקבות הדברים האלה יש כאלה ש... מצד שני, הצד השני הוא שהדברים האלה הם לא מתיישבים באופן חלק עם דברי חז"ל, יש כאלה שרואים את זה כסתירות מאוד ממש נוגדים מדברי חז"ל, יש כאלה שקצת מצמצמים את זה, יש כמובן נטייה קצת לרקח את דברי חז"ל שהם יתאימו, מי שמצדד בזיהוי לרקח את דברי חז"ל כדי שהם יתאימו עם הדברים בזיהוי של הארגמון, וכאמור, אז יש כאלה שהלכו באופן מאוד חזיתי עם הזיהוי הזה, יש כאלה שאמרו שלחדש כזה דבר בהלכה, כולל כל המשמעויות וההשלכות שלו, צריך ראיות הרבה יותר מוחלטות, וצריך לדברים האלה איזושהי מסורת, ובפרט שלפי חז"ל זה נגנז לצדיקים לעתיד לבוא, צריך להוסיף לזה את התפיסה של המקובלים, תפיסת הארי ובעלי הסוד, שכל עוד אין בית מקדש אסור לשים תכלת. כי אנחנו לא במדרגה הזאת, כאילו בית צוות חטא, תחילה של מלכות, שנגיע למלכות, שיהיה בית מקדש, אז אנחנו יכולים לשים תחילת, ועסקנו רק בזיהוי. עכשיו כל מה שאנחנו צריכים לעשות, בשאלת הזיהוי, ראינו את שני הצדים של הזיהוי, אנחנו צריכים עכשיו לסמכן את הדברים האלה, עם השאלות הגדולות שהתעסקנו בהן בעבר, ובעזרת השם, זה נעשה בפרק הבא, אנחנו ננסה להבין, גם אנחנו מניחים שהזיהוי הוא מוחלט, אוקיי, אז מה אנחנו עושים למעשה, וגם ננסה לסגור את הדברים האלה, ולראות את הגישה של הרב רבינוביץ' ביחס לתכלת, כל טוב.